כמעט חצי שעה של כדורגל, אחת אחת. לוחצות, קריית גת בלחץ, יפה מאוד. כן, עכשיו שולמן עם הכדור, שולמן לבד. שולמן מתמעמת משום מה, למה היא לא באתה? טובה שחנית לא יכולה לצאת אליה, ואנדריה נתנה קפיצה, אבל היא עוד לא... כן, היא עוד לא רונלדו. הכתל. כ-41. קלוב מנקה